שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-12 באוקטובר 2015, יום שני, הירח היום במוזניים, נצמד לג'ונו. תראו, זה יום נהדר לחוות בחברת אנשים שאתם אוהבים, אנשים שקרובים לכם, לקחת את הזמן הזה לארוחה משפחתית, ליציאה משותפת, לפעילות משותפת, לדברים שמגבירים את החום, את הקרבה ואת האינטימיות בין אנשים שקרובים ממילא. אבל יש גם זווית מרובעת היום לפלוטו שיכולה להגביר את האינטנסיביות הרגשית שלנו, את הדרמטיות שלנו, ומאוד חשוב שאנחנו ניקח את זה לחוויות טרנספורמטיביות חיוביות בתוך החיים שלנו, ולא לאובר דרמטיזציה של מצבים ושל פרטים שהם הרבה פחות חשובים. אנחנו נקראים בזמן הזה לא לחזור על דפוסי עבר שאנחנו פחות גאים בהם, לגדול, לצמוח מתוך האור של עצמנו אל משהו חדש בחיים שלנו, ולהגיע אל חלקים חדשים גם בתוך עצמנו וגם בחיים שלנו שאנחנו התרגשנו לקראתם כבר הרבה מאוד זמן. אני מאחל לכולנו בהצלחה עם זה היום, ואנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.